אני מדבר פה על ניקוי ספות בשיטת סטיפולוס. שיטת סטיפולוס זו שיטה חדשה מיוחדת שעובדת על פליליזציה של הקיטור והזרקה בלחץ מים. שימו לב איך ניקיתי פה. עכשיו שימו לב איך אני משתמש עם הסטיפולוס. אני משתמש עם הסטיפולוס בניקוי ספות. שימו לב, נתחיל עם הסטיפולוס. זהו, למעשה אנחנו נותנים לחומר לאחל בסטיפולוס, ואז המצב יהיה ששימו לב שזה אחרי שזה נקי, אז זה נראה ממש חדש ויפה, ונקרצב ולהגיע למצב חדש. תודה.